שלום לכולכם, אני מזמין אתכם לכנס שלנו על האפיגנטיקה, על המדע הנותן לנו את היכולת להתגבר על הנטיות הגנטיות שלנו. אנחנו נלמד גם על גנטיקה, גם על אפיגנטיקה וגם על מדע חדש יחסית שנקרא פרוטאומיקה. המדע שאומר לנו על היחסים, התכונות והמבנה והתפקוד של חלבונים שהגוף מייצר כחלק מחילוף החומרים שלו, חלבונים שעוזרים לנו להתקיים ועוזרים לתאים שלנו לעבוד בצורה הכי טובה כדי שנשמור על בריאות וחיים ארוכים עם איכות. ובזכות המדע הזה אנחנו לומדים מה צריך לעשות כדי להגן על הרקמות, התאים, על החיוניות שלנו, כך שנוכל להישאר צעירים להרבה שנים ולהימנע וגם לעצור מחלות כרוניות שנחשבות חשוכות מרפא או נחשבות קשות. נלמד גם למה כל כך הרבה אנשים סובלים מאותם גנים אבל אין להם את אותם מחלות, ולמה לאנשים שיש אותן מחלות יש גנים שונים. הדברים לא כל כך ברורים, המציאות שונה לחלוטין מהמיתוסים ששגורים בחברה, ואנחנו נעשה סדר בעניין ואני מקווה לראותכם בכנס. כל טוב.